באתר מדרג מדורגים מובילים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני אושרי, הבעלים של חברת הובלות, והיום נדבר על הובלת מקרר. באיזה מקרים אנחנו יכולים להוביל מקרר לבד ובאיזה מקרים אנחנו נצטרך את עזרת המובילים? לרוב מומלץ כן להזמין חברת הובלה, שהרי הובלת מקרר היא לא דבר פשוט, המשקל מאוד כבד, המקרר עצמו הוא רהיט, מוצר יחסית גדול, ולא היינו רוצים לעשות לו נזק. וגם צריך לדעת איך להרים מקרר. אם בכל זאת החלטתם להעביר מקרר לבד, חשוב שתוודאו קודם כל את המסלול שלכם ושאכן המקרר יכול לצאת בשלמותו ואין צורך לפרק את הדלתות. לאחר מכן חשוב לוודא עטיפה של המקרר, ניילון נצמד כדי שכל חלקי הפלסטיק לא ייפלו בזמן ההובלה. מומלץ להוביל מקרר בעמידה. אם אין אפשרות וחייב להשכיב את המקרר או לשים אותו על גגון, אז לאחר ההובלה מקררים ישנים צריכים לחכות בין 10 עד 12 שעות בשביל לחזור לפעולה לפני החיבור לחשמל. הסיבה היא פשוטה, ברגע שמזיזים מקרר שבתוך המקרר יש צינורות שדרכם עובר הגז. כשהמקרר לא בתזוזה, הגז פשוט יושב למטה. וברגע שמזיזים את המקרר ומנענעים אותו או משכיבים אותו מעל זווית של 45 מעלות, אז כל הגז עולה למעלה. לגז לוקח זמן לרדת למטה, ורק אחר כך אנחנו מחברים אותו לחשמל כדי לא לעשות נזק. אם כבר החלטתם לקחת את המקרר בעצמכם, אז חשוב שאחרי שהמסתם את המקרר על הרכב, לקבע אותו עם רצ'טים שלא יזוז במהלך הנסיעה. לפני שמובילים את המקרר, אין צורך באיזשהם מחנות מיוחדות. קצת כמה דקות לפני שמגיעים המובילים, פשוט לרוקן את המקרר מהתוכן שלו. אין צורך לפרק את הפלסטיקים ואת תוכן המקרר. מה שכן במקררים היותר ישנים שעוד עושים קרח, חשוב להפשיר את המקרר ולנתק אותו מהחשמל על מנת לספוג את כל הנוזלים ורק אז להזמין את ההובלה. מחיר של הובלת מקרר מתחיל מ-300 שקלים וצפונה באמת תלוי בקומות, מרחקים, גישה, פירוק והרכבת דלתות ושאר הפתעות. באתר מדרג מדורגים מובילים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.